פארס, אתה כזה פארס. תן לו. זה תראה איזה עוגה. כוס קפה מהלכת. רומן, אתה כזה פארס, תן לו, מה זה הדבר הזה? נקנק אותה. נעמוד על יש ביצים, נקנק אותה. אני כאובי לו בשר, אוי, כמה זמן זה כבר? לא, זה סרט אחר. יפה לך, השילוב של לבן וזה. תיכנס לכנרת! נגמר אתמול, פס גמר. כל הבחלה, משהו. כי פס הפך הרבה. הסם פוס לו אתמול. נגמר הסרט, זהו, נגמר, או שממשיכים על מקרב? מודן הוא שם בצד, אם לא ניקו אותו. הסם פוס לו.